גם הפינות הקבועות יהיו כאן. אלי לפיד עם מוסף נוסף על ניסים צדקה, הלו ניל סדקה. אלי לפיד, אורחו הראשי של הרדיו הנוסטלגי והדיגיטלי האינטרנטי, מציאות. אלי, שלום. שלום עידן. והיום פרק 2 במוסף המיוחד על ניסים צדקה. נכון, ויש לנו מסיבה בסוף. אתה יכול להכין את הנעלי ריקוד שלך. אשתדל. אנחנו נתחיל עם אומן שנפטר השבוע, אומן בריטי בשם סטיב הרלי, שהלהיט הכי ידוע שלו זה Come on and See Me Make Me Smile, והוא גם עשה עם שרה ברייטמן את Phantom of the Opera, ובכלל אני אוהב את החומרים שהוא עשה עם הלהקה שלו שנקראת Cockney Rebel, שירים כמו Sebastian, Mr. Soft, Judy Teen. יצא לי לראיין אותו לפני שנה, אולי זה הראיון האחרון שהוא עשה. בכלל, אתה יודע, אני כל מה חושב לעצמי, קודם כל אני נורא סקרן לראיין את האומנים הבינלאומיים האלה. א', גדלתי עליהם. ב', מעניין אותי לדעת את הרקע לכתיבת השירים שלהם, וזה מעניין כי אני לא שומע אף אחד מהעמיתים שלי, המראיינים, שהם עושים דברים כאלה. זאת אומרת, יש אולי 10-20 ברדיו ועוד 10-20 בטלוויזיה, ואף אחד לא עושה את זה, זה מפליא אותי. אז אני נשאר עם התהייה הזאת, ואותו דבר עם ניל סדקה. אנחנו נמשיך עם היום הולדת שלו, שהוא חגיג 85, הוא נולד ב-13 במרץ 1939. הוא שיתף פעולה מהילדות, ממש מגיל 13. הרי גרינפילד היה שכן שלו, והוא כתב את המילים, ואמא של הרי שיתחה ביניהם, הם היו ממש שכנים, גרו באותו בלוק, וניל סדקה היה בן 13, והרי גרינפילד בן 16, והם שיתפו פעולה כמעט 30 שנה, באמת אחד השיתופי פעולה הכי פוריים במוזיקה הפופולרית, ואנחנו נשמע את אחד השירים הראשונים שלהם, שנקרא Stupid Cupid. ניל סדקה הציע את השיר הזה לקוני פרנסיס, והיא מאוד התלהבה, וזה קרה אחרי שהוא הציע לה הרבה בלדות, כי היא הייתה אז פופולרית עם השיר Who Sorry Now, הוא חשב שהיא תאהב בלדות, אבל בסופו של דבר היא העדיפה שיר קצבי. אז בוא נשמע קצת מניל סדקה מבצע את השיר הזה, וקצת מקוני פרנסיס. Stupid Cupid, you're a real mean guy. I'd like to clip your wings so you can't fly. Picking on me, I can't do my homework and I can't think straight. I meet her every morning about a 8:30. Well, I'm acting like a lovesick fool. You even got me carrying her books to school. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. אה, נהדר. כן, זה היה להיט ענק, 3 מיליון עותקים עם אחרה קוני פרנסיס מהשיר הזה. אנחנו ממשיכים עם השיר הבא, Little Devil. אני יכול לספר לך שזה אחד האלבומים הראשונים שאני קניתי בשנות ה-60. קראו לו Little Devil and Other Hits, אלבום שחור כזה עם תמונה של ניל סדקה. כל הלהיטים הראשונים שלו. אנחנו נשמע ביצוע של הלן שפירו, שעשתה קאבר לשיר הזה. הנה הוא בא. Started taming you down. There'll be some changes made. Your roving days are through. Hey, little devil, I'm gonna make an angel out of you. Hey, little devil, you've got me all.
just before you do. Hey, little devil, I'm gonna make an angel out of you. They say beware, but I don't care. I love you just the same. You're an old heartbreaker and a mischief maker, but I'm wise to your game. Whoa, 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 hey, little devil, everything is gonna be fine. כולם משלנו שם ב-60s האלה, סדקה, שפירו, כאילו זה... כן, שפירו גם כן נולדה כיהודיה, אני לא יודע מה קורה איתה היום. לא יודע אם סיימה את חיה כיהודיה, אתה אומר. אני חושב שלא, אני פגשתי כן. אותה בלונדון לפני 5 שנים, ישבנו לשעתיים על כוס קפה, והיא סיפרה לי שהיא קצת עברה לענייני... אני חושב שהיא חצתה את הגבול לכיוון הנצרות. Mm-hmm. זה לא בדיוק, זה משהו באמצע. הבנתי. זה הסיפור של אלן שפירו, ואנחנו נמשיך עם צנע. אתה זוכר את תקופת הצנע? או לפחות אם לא זוכר. הסיפורים, על הבולים, על דוב יוסף, על שוק שחור. כן. על חימה שוויצרית כבר אין מחודש, עכשיו יש רק חימה הולנדית. אתה זוכר את זה. עכשיו העניין הזה של צנע הדליק אצל יחיאל חגיז, שכתב את המילים לשיר הבא. צנע זה גם שהבנות תצנע, נכון? כן, כן. תצנע, הבנות וראנה. חיילים במושבה. אל נא תתיירנה מבנך אל איש צבא. כן, כן. ונכת תבוא אז. בהחלט. והכל במשחק מילים על תקופת הצנע, אתה אומר. לך תתמודד עם המילים האלה, ננסדקה. הוא התמודד עם המילים האלה, אתה מבין? על מה הוא הלך? השיר הזה היה פופולרי. הוויברס, שהייתה לקט פולקלור, עם פיט סיגר, עשו את זה. ועוד כל מיני אומנים. זה שיר שישכר מירון הלחין. אז בוא נשמע את הביצוע של ניל סדקה לשיר הזה. צנע, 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 הברת תורנה, חיילים במושבה. היינה, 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 לצ'בינה מבנך, ילד צבא. צנע, צנע, הברת תורנה, חיילים במושבה. Zaina, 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 come where all our friends will find us in the city square. Zaina, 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 come where all our friends will find us with the dancing man. באנגלית זה נשמע יותר טוב, חלק מהמילים בעברית לא נשמעות כמו מילים בכלל. בטוח שבאנגלית הוא שר יותר טוב. כן. טוב, אנחנו עם השיר הבא שהוא בפורטוגזית. וואה. מסתבר שניל סדקה שר בכל מיני שפות, גם באיטלקית וגם בצרפתית, גם את הלהיטים שלו, אבל גם להיטים שהיו פופולריים בכל העולם. השיר הזה מוכר גם בעברית, בביצוע של ארץ טרופית יפה, לאושר... העצב אין לו סוף, לאושר יש ויש. העצב אין לו סוף, לאושר יש ויש, בדיוק. בוא נשמע. קדימה. Tristeza non te fin, felicidad sí. Ah, felicidad ya como pluma, do vento va levando per luar. Voa tan leve, mas tenha vida breve, precisa que haja vento sem parar. Felicidade do pobre parece a grande ilusão do carnaval. A gente trabalha o ano inteiro por um momento de sonho, pra fazer a fantasia de rei ou de pirata jardineiro, e tudo se acabar na quarta-feira. Tristeza non te fin, felicidade sì. Felicidade è come una gota, giorvaglio in una petala di flor. Tristeza non te fin, felicidade sì.
figlia tranquilla, depois di leviosilla, e cae come una lagrima d'amore. נהדר. למרות המבטא ששומעים שם, אבל נהדר. אתה מוכן עם הצעדי ריקוד? כן, בואי נעשה. קוראים לשיר הזה One Way Ticket. זה חירוש של להקת Eruption עם הסולנית Precious Wilson, וזה היה להיט מאוד גדול. אז בואו נסיים איתו. מזל טוב לניל סדקה. אלי לפיד, תודה רבה. שיהיה שבוע טוב. אמן. צורות טובות.